מדי יום אנחנו מגיעים לישראלי אחד שנמצא בבידוד או שזקוק לסיוע ומנסים קצת להקל עליו את הימים האלה. אז ליה יש נמצאת בבית תמחוי בתביב עם אנשי מיזם פרשוק. שלום. אז שוב שלום לכם. אנחנו נמצאים עכשיו מחוץ לבית התמחוי של עמותת לסובע בתל אביב. כאן צריך לומר, מספרים לנו שבכל יום פשוט מצטרפים מאות אנשים חדשים, הם קוראים להם לקוחות חדשים במרכאות, שפשוט נזקקים לסיוע. אנשים שבטרום הקורונה לא היו נזקקים לסיוע הזה. אני יכולה להגיד לכם שרק מהשעה 10 בבוקר ועד עכשיו עברו כאן כבר 700 אנשים, והיום אנחנו מצטרפים ליוזמה באמת באמת מקסימה של חברת פרש שוק, שמשווקת בין החקלאים לבין הלקוחות מבחינת פירות ירקות. הם תורמים היום קרוב לחצי טון של פירות וירקות, זה כמות גדולה מאוד. אנחנו יכולים לראות כבר את המתנדבים איתם, עמותת רוח טובה, שהתנדבו לסייע. הם כבר אורזים כאן הרבה מאוד זמן והם ימשיכו גם תכף, אבל איתי נמצאת עדי איתן, בעלת חברת פרשוק, ובואי תספרי לנו מה קורה כאן וגם על היוזמה באמת מקסימה שלכם. אוקיי, אז אנחנו חברת פרשוק, למעשה חברה שמשווקת פירות וירקות לבית הלקוח ישירות מהצרכן. סחורה שהיא באמת שווה לכל כיס, מגיעה עד ללקוח, סחורה ממיטב חקלאי ארצנו, הכל כחול לבן. אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולהתרשם. והיום בעצם למעשה... היום אתם מחלקים כמות די גדולה, אנחנו אולי גם תציגי לנו את הדברים. היום נרתמנו באמת ליוזמה נהדרת, תרמנו למעשה 400 קילוגרם של פירות וירקות, 10 סלים כאלה, זו למעשה דוגמה לסל אחד שמכיל מגוון של פירות וירקות. אנחנו עושים את זה בגאווה ובאהבה ומאוד שמחים לתת, וחלק מהאג'נדה שלנו זה באמת סולידריות חברתית. אז נאמר תודה אלעדי, ובאמת אפשר לראות 7 קרטונים, הכל זה סל אחד, וכ10 סלים ייצאו מפה היום. ולצידי גם נמצא רפי אלול, שהוא מנכ"ל עמותת רוח טובה, יושב ראש, סליחה. ובעצם כבר תקופה ארוכה, במיוחד בימים האלה, אתם מחברים בין עמותות לבין המתנדבים, ואני מבינה שכל מתנדב הוא מאוד מאוד משמעותי בימים האלה. אני קודם כל רוצה להגיד לאחסן, קודם כל תודה רבה לגילת חריש, שזה מפעל חיים שלו, ולרבית שהיא מאכילה 1,200 איש כל יום, שזה מדהים הרוח טובה הזו שנמצאת כאן. אז זו הזדמנות גם להגיד לאותם מתנדבים הרבים שיש פה רוח טובה בעם, שאנשים רוצים לעזור אחד לשני ולהתנדב. המתנדבים של רוח טובה נמצאים בכל הארץ, המתנדבים זה מרוח טובה, קבוצת אריזון. אנחנו נערכים ליום מעשים טובים השנה, ב-16 למרץ, שיהיה בסימן הקורונה. אנחנו ניתן לאנשים התנדבויות בסימן הקורונה. וכאן אנחנו רואים עכשיו את המתנדבים שלכם. שבאו שהם אגב נהנים לכל מקום בארץ, יש איזו רוח טובה של התנדבות. זאת הזדמנות גם להגיד לאנשים, בואו תתנדבו, יש לא מעט לעשות, כולל פה למשל. יש הרבה שפים וטבחים שהם בחל"ת או פנויים, שבואו להתנדב כאן. יש בלא מעט מקומות אנשים. הדבר הכי יפה בקורונה הזו, עם כל הקושי, זה לאנשים קשה, שיש רוח של התנדבות ורוח של ישראל ערבים זה לזה. את הסולידריות אי אפשר באמת לקחת בתקופה הזאת, ואני נמצאת כאן כבר דקות ארוכות, ואפשר לראות שהתור פשוט לא מפסיק. מצד אחד זה עצוב לראות את זה, אבל כיף לראות שיש אנשים טובים שנרתמים. אז זה מה שאנחנו רואים עכשיו, וזה מה שצפוי לקרות כאן גם בשעות הקרובות, עוד ועוד מארזים שייצאו מכאן לאלו שזקוקים לכך. יפה, ויותר ויותר משפחות. צריך להגיד את זה, חיים. כן. הרבה, מה זה, המון משפחות שלא חלמו לרגע שהם הגיעו למצב שבו יעזור להם לקבל ארגז ירקות, ובאה הקורונה ובאה המשבר הכלכלי שלא טופל כמו שצריך היה להיות מטופל ברמת הממשלה, והשאיר הרבה מאוד משפחות בלי גיבוי. ואת יודעת... והנה, תראה, התור מתארך, והוא לא מתארך סתם. את יודעת, נסלי, מה הדבר אולי הכי קשה? זה אגב לא רק משפחות, כאן גם מדווחים לנו על הרבה אנשים צעירים שהיו עם עבודה, שלפני הקורונה הכל היה בסדר, ועכשיו פשוט אין להם ברירה. כן. את יודעת, נסלי, אחד הדברים הקשים בסיטואציה הזאת זה הבושה. אנשים נורא מתביישים עד שהם מתגברים על הבושה לבוא ולהגיד, אין לנו, זה נורא. נכון. פשוט נורא. תודה רבה לי, תודה לי. ותודה למי שבאמת עובדים גם בעיתות המורכבות האלה, להמשיך ולעזור ולתמוך ולתת את הכיבוי שלפעמים הממשלה לא נותנת.